היו אנשים שעשרות שנים לא היה להם ילדים, היו אנשים שעשרות שנים לא מצאו את הזיווג שלהם, כל אחד עם הבעיות שלו, כל אחד עם הקשיים שלו, אחיי והיקרים. עכשיו יש לך את ההזדמנות לראות הישועה, עכשיו יש לך את ההזדמנות לראות הישועה, איך בימי החנוכה, שכתוב בספרים הקדושים שיש סגולה, שעל ידי שאדם עושה אותה בימי חג החנוכה, הוא רואה ישועה, מהי הסגולה? הרי אנחנו יודעים שהנרות חנוכה, הם צריכים שיהיו דלוקים מינימום חצי שעה. בתוך החצי שעה הזו, את עומדת מול הנרות ומבקשת את מה שאתה רוצה. אתה עומד מול הנרות ואתה מבקש את מה שאתה רוצה. לא רק ביום הראשון, ביום הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החמישי, שישי, שביעי, שמיני, כל שמונה ימי החנוכה, בחצי שעה הראשונה שהנרות דולקים, אתה עומד מול הנרות, אתה מבקש מהשם רפואה שלמה מה שאתה צריך. אתה צריך זיווג, את צריכה פרנסה, את צריכה שלום בית, כל אחד מאיתנו צריך ישועה מהשם. אז בואו אחי והיקרים, בואו ננצל את הסגולה הזאת, בואו נעשה את הסגולה הזאת, ובעזרת השם נראה ישועה, אמן כן יהי רצון.